מושב כרם בן זמרה שבמרום הגליל, הוא יישוב חקלאי, הוא הוקם ב-1949. אני הגעתי לכאן בגיל 3, עם ההורים, עם העלייה במרוקו, וזהו נוף ילדותי. היישוב נקרא כרם בן זמרה על שם רבי יוסי בן זמרה, שהוא היה אחד התנאים שגרו כאן ונקבר כאן. כל הכרמים שלו היו כאן מסביב, בגלל זה זה כרם. ניתן לבקר בקבר שלו שהוא נמצא כאן ביישוב. במקום 3 יחידות, גם משפחתיות וגם זוגיות. כל יחידה צופה לנוף אחר. הבריכה ממוקמת 830 מטר מעל פני הים. זה נותן לנו נקודת תצפית על הנוף הפתוח מסביב, והכלי ממוזג לאורך כל השנה. את ארוחת הבוקר אני אוהבת להגיש על הדק מול הבריכה. האזור משופע במסלולי טיול, באטרקציות. הכי קרוב אלינו זה מעיין עין הלווה, למרגלות היישוב. ממנו אפשר להמשיך לנחל גוש חלב ונחל דישון. כאן אני מרגישה הכי בבית בעולם, ובהרגשה הזו אני מבקשת לשתף.